אני לא מסוגל לדבר ישיר, אני פותח את הפה, יוצא לי שיר, ואבא אומר לכל מי ששואל, אכן האם זה מרות ישראל? אני כאן כולם קוראים לי, אני אראה אותם בצבע, בגינה שלי צמחת יפת יש הרבה אנשים בעולם, והגב אחד מושלם, כל הולך בצורה שואפת, יוצא אחד פה יפת חזק, נו ברור, חזק, וברור כי בא למרות כמו שכתוב, הרבי אומר שאת לי אחלה גוף, התחלתי לשיר ולהפסיק לעולם, אפילו שכולם חושבים שזה מוגזם כמה שזה טיפשי, אני שם כולם קוראים לי אפילו הפרות שעולה זה לשון למדתי בגד יפת אני אבא שלו, אני מכיר אותו, קוראים לי חמי אני שומר עליו, והוא מוזר כזה אפילו שעוקם לשמור על ילד עם שערות באף וכיפה זה מה שיש שלא ייפול עליי, שלא ייפול על עצמו שלא ייגמר לי, שלא ייגמר לעולם יש הרבה אנשים בעולם שהגר אחד מושלם כל גר מצאת מאחורי שואפת חזק וברור חזק וברור יפת, זוכרת שגיל ספר עושה